אפילו סלעים נשברים, אני אומרת לך. ולא מחמת זקנה. שנים רבות הם שוכפים על גבם, בחום ובקור. שנים כה רבות, כמעט נוצר רושם של שלווה. אין הם זזים ממקומם, וכך נסתרים הבקיעים. מעין, גאווה. שנים רבות עוברות עליהם בציפייה. מי שעתיד לשבר אותם, עדיין לא בא. ואז האזוב מסגשג, האצות נגרשות, והים מגיח וחוזר, ודומה הם ללא תנועה. עד שיבוא כלב ים קטן להתחכך על הסלעים, יבוא וילך, ופתאום האבן פצועה. אמרתי לך, כשסלעים נשברים, זה קורה בהפתעה. ומה גם אנשים